מה יהיה עם עם הנצח? עם הנצח. הצבא המוסרי בעולם, הצבא החזק בעולם, תקציב הביטחון פר תושב, או פר, לא יודע איך לקרוא לזה, הכי גדול בעולם, ועדיין חבורה של חמאסניקים עשו לנו בית ספר. והם עשו לנו בית ספר מסיבה פשוטה. מסיבה מאוד פשוטה, שאנשים פה במדינה המזורקת הזאת מסרבים לראות אותה, ומסרבים להאמין לה, ומסרבים לראות אותה. בגדו בנו. בגדו, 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 בגדו. תכניסו את המילה הזאת טוב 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 לראש שלכם. בגדו, בגדו. ביבי בוגד. כל מי ששותף לביבי, לא משנה מאיזה מפלגה הוא, גנץ או אריה דרי או סמוטריץ' או לא יודע מי, כולם בוגדים. אין מילה אחרת. וכל פעם שאתם מדברים ואומרים מחדל וההוא והיא והסבתא היא, אתם עושים לעצמכם הנחות. אתם לא עושים להם הנחות, אתם עושים לעצמכם הנחות. כי אתם סמרטוטי רצפה שלא מסוגלים לראות את הדברים האלה. כי אתם, אנחנו מדינה של עבדים שלא מסוגלים לראות ששוחטים אותנו, אנחנו שוחטים אותנו, אנחנו כמו הצון לטבח, לוקחים אותנו ואנחנו תודה רבה. אין לי, הייתי שבוע מחוץ לרשת, שבוע בדיוק, הייתי צריך חופש, כי חשבתי שאני תכף משתגע. חזרתי ואני עוד יותר משתגע, חזרתי ואני עוד יותר כאילו לא מסוגל להבין איך כולם פה ממשיכים בחייהם כאילו שום דבר. ואני יודע, כשאני אומר חייהם, אני מדבר גם בעיקר, אפילו עזבו גם, בעיקר אלה שנפגעו באמת, משפחות הנרצחים, משפחות החטופים, האנשים שהיו שם, אנשים שחטפו אותם. לא ראיתי אפילו אחד במדינה, אחד, לא איש תקשורת, לא איש צבא, לא יודע, מישהו בכנסת, בממשלה, לא, אף אחד לא בא ואמר את המילה הפשוטה הזאת, בגידה, בגידה. אף אחד לא בא ואמר את האמת המוחלטת הזאת, בגידה. עכשיו, כל הנתונים פרוסים לנו מול העיניים. כל הנתונים פרוסים לנו מול העיניים. לא באו וחידשו לנו משהו ואמרו לנו משהו שאנחנו לא יודעים. כל הגדר הזאת של 3.5 מיליארד שקל, שילמו 3.5 מיליארד שקל על גדר שתגן עלינו מלמעלה ומלמטה ומנהרות ובו וזובי שלי. שום דבר בגדר הזאת לא עבד. כל השלוש כדורי, איך זה נקרא, כדורים הפורחים האלה לא עבדו, מצלמות לא עבדו. אומרים להם שמה ב-8200 במודיעין, מתקשרים לחלואלואלה, מתקשרים אליו ואומרים לו, הלו, אומרים, תעזרו אותך בשקט. את הציפיתניות אומרות, יש פה בלגן, אם תמשיכו לדבר אנחנו נכנס אתכם לבית סוהר. זה לא מחדל. זה לא שום דבר אחר, זאת בגידה. עכשיו אנחנו כן נבגדים, אומרים לאלה שבגדו בנו, אלה ששחטו אותנו, אלה ש-1500 נרצחים על הידיים שלהם, ביבי וכל השאר, כל מי שנמצא עם ביבי, גנץ ואייזנקוט וכוכבי ורמטכ"ל וכולם בוגדים. בוגדים, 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 בוגדים. זה מה שהם. אף בן זונה לא קם וצועק, אף בן זונה לא קם ואומר פה משהו לא נורמלי. וכאשר שר המשטרה יהודה נאצי שלנו
הולך מחלק נשקים שם לנערי הגבעות, כאילו זה סוכריות של בר מצווה, והם באים. והם לא בטעות, הם רצחו השבוע בן אדם, רצחו אותו, את זה שחיסל את המחבלים, רצחו אותו. וצבי סוכות, הוא המלך, גיבור הוא רשם, אבל הוא מיד מחק את זה, אז זה לא משנה. מה שאני רוצה להגיד פה זה דבר מאוד פשוט. אנחנו מקבלים בדיוק את מה שמגיע לנו. אם אנחנו כאזרחים מוכנים לקבל את כל הזבל הזה, שהוא מול הפנים שלנו, זה מול הפנים שלנו, מביאים לנו את הכל לפנים, אומרים לנו, הנה תסתכלו, לא, זה לא מסתירים ולא שום דבר, הכל מול העיניים שלנו. הפוליטיקה שבערך הבן זונה אמר, איך הוא אמר? זה אלה החיים, ככה זה בחיים, אמא שלו זונה. של ביבי, ככה זה בחיים. למה זה החיים שלו? או של הבנים שלו? או של הקרובים שלו? זה החיים שלכם. וזה החיים של הילדים שלכם שהולכים לצבא עכשיו. כולם הולכים לצבא ומתחרים שם בצבא, ומניחים תפילין, וכותבים כל מיני דברים, ושרים שירים, ואנחנו חסל את החמאס. איך תחסלו את החמאס עם החמאס בתוכנו? איך תחסלו את החמאס עם החמאס, יושב ראש החמאס, הוא גם ראש ממשלת ישראל. איך תחסלו אותו בדיוק? איך תחסלו אותו בדיוק? מאיפה אתם ממציאים את ההמצאות האלה? אין לי אוויר כבר. אין לי אוויר, אני כל כך מתוסכל, אני אפילו, אין לי אנרגיה לקום ולתלות שלטים. אני הכנתי שלטים של ביבי בוגד וביבי צורר, כי זה מה שהוא צורר המדינה והוא בוגד במדינה, ואין לי אפילו, אין לי אפילו אנרגיה ללכת ולתלות אותם, כי אני רואה את הטירוף מסביב, אני רואה במה אנשים מתעסקים, אני רואה באנשים הולכים ושרים שירים ועושים הצרות ונגנים וזמרים באים. הלו, הכל חרטה. הדבר היחידי שצריך ורצוי לעשות, אם אתם רוצים שיהיה פה מדינה נורמלית, הדבר היחידי שצריך לעשות זה כולם ביחד על הכנסת. שאימא שלהם הזונה, שאף אחד שם, אף אחד. אין, במאה ה-20 שנמצאים בכנסת, אין צדיק אחד. אין אחד, לא יאיר לפיד ולא זין שלי, אין אחד. אין בן זונה אחד שקם ואומר את האמת. הם מתייחסים אלינו, אנחנו התושבים, האזרחים של המדינה הזאת, האנשים שמשלמים למשכורת, הם למעשה משרתים שלנו. אף בן זונה אחד לא קם ועומד, בגדו בכם, ומתייחסים אלינו כאילו אנחנו יודעים מפגרים שצריכים להגן עלינו. ממי אתם מגנים עלינו? אלה שאונסים אותנו, אתם משאירים אותם להגן עלינו? אלה שאנסו אותנו, אלה ששחטו אותנו, אלה שגמרו לנו לכל החרה הזה, אותם אתם משאירים שיתקנו? את מה הם יתקנו? את מה הם יתקנו בדיוק? הרי הקלקול הזה כבר תוכנן מראש, כדי שגם הם יהיו שם ויגידו מה לעשות לאחר מכן. אין לי יותר מדי, אני פשוט, יש לי מועקה על החזה ותחושה של וואלה, סוף העולם הגיע. סוף העולם הגיע. ואם אתם כבני אדם לא תלחמו על הזכויות שלכם, תמשיכו להיות עבדים, תמשיכו להישאר באותו מקום, תמשיכו לספר סיפורים, וואלה, וואלה. איך אפשר, אבל באמת, איך אתם, כאילו, אתם לא מרחמים על הילדים שלכם? כאילו, אין לכם רחמים על הילדים שלכם? לאן הם גדלים, כאילו? לאיזה מדינה הם גדלים? מי האנשי חינוך של הילדים שלכם? מי האנשים שמנהלים את המדינה והם רואים בהם? הם רואים בהם, הרי התמונה של ביבי ושל הרמטכ"ל ושל הזה נמצאים, ושל הנשיא מדינה נמצאים בכיתות ובבתי ספר ובגני ילדים ובכל הזיבולי מוח האלה. והם האנשים שמסתכלים עליהם. אתם באמת כאילו, אתם באמת אוהבים את הילדים שלכם?
אתם באמת אוהבים את הילדים שלכם? כי נראה לי שאתם לא סובלים אותם. נראה לי שאין לכם בעיה שהילדים שלכם ימותו וילכו לעזאזל. ככה זה נראה. אני רואה את הבן שלי, אנחנו שומעים את, אנחנו שומעים את כל הפצצות בעזה. אנחנו שומעים אותם, ואני רואה איך הוא מתקפל כל פעם שהוא שומע פצצה. בא לי לבוא לביבי הבן של הזונה. בעיה זה לא הם. בעיה זה אנחנו. הם לא הבעיה. הם לא הבעיה. הם עושים את שלהם, הם מתפרנסים יפה מאוד, הם חיים טוב מאוד, אין להם שום דבר, הכל בסדר. הבעיה זה איך אנחנו מסוגלים לקבל